לי היה גם חשוב כאילו לתת למחץ את הבמה, כי אני חושב שאתם עושים באמת עבודת קודש בקרב הזה, בעיניי, בין כאילו, בין אמת לשקר, בין אור לצל אם תרצה, בין כאילו, בין דמוקרטיה לפשיזם מוחלט. אתם באמת כאילו, אתם, הבאתי לך משהו. תראה, אני נזכר בזה. נו, עכשיו אתה נזכר. נו, יאללה, תרביץ. לוחמי ג'דאי. אופה! אתם הלוחמי ג'דאי. אבל תשלוף לו זה שלתוך איזה מצלמה. אתם הלוחמי ג'דאי. אתם האור. ובאמת, כאילו, אין מה לעשות, אין מה לעשות. אנחנו עושים באהבה, רק שתדעו. באהבה ובגאווה, וברגישות ובנחישות, כמו שאומרים הכוחות. נכון. ברגישות ובנחישות. אנחנו ניפרד עם שיר שנקרא סתם אדם, של שיר אלוני. שים שיר. חברה יקרה ומדהימה שעושה גם איתנו במחאה החברתית של 2011 ואילך, ליבה במקום הנכון, אחותה שפיצית תותחית, סליחה שאני ככה דוחף את זה וזה, עורכת דין מאוד ידועה ומוכרת, תותחית לא קטנה גם כן, כולנו פה במין מיליה כזה מדהים של אנשים טובים, אני אוהב את זה, יאללה, אנחנו שמים שיר סתם אדם, שיר אלוני, ואנחנו ממשיכים משם, שידורי רדיו עיתונות אזרחית. ביי כן, צביקה, תודה שבאת. צביקה, תודה ענקית, יאח, תודה ענקית. זהו, עכשיו מיקרופונים, זה ככה. אני סתם אדם,
שיר אלוני, התותחית שלנו, ברוכים הבאים לרדיו עיתונות אזרחית, אני איליאן מרשק, עם רוני אדרי. אני גם סתם אדם. אתה גם סתם אדם, אנחנו... עכשיו שצפיקה הלך, אז אנחנו באמת סתם שני אנשים. אני אין מה לעשות, תקשיב, אני קראתי גם את כל התגובות, אני מדי פעם אוכל, אין מה לעשות, אני סתם אדם. אבל אתה יכול סתם לסיים ללעוס? לא, זה חלק מהחיים, אני לא אעס וזה... ניצ'אפקה, איך שאומרים ברוסית. אז חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם פה, שאתם איתנו, שאתם משתתפים, שאתם מגיעים, שאתם משתפים את הדברים האלה, ונרשמים אלינו כמנויים ביוטיוב, כדי שתוכלו גם להגיב אלינו. 5 דקות להיות מנויים כדי לכתוב, זה לא הרבה.